כאן. יש לנו הרבה מה לתת השנה, אנחנו מתאמנים טוב, מזג האוויר פה הוא טוב, אנחנו מאוד מחויבים, מתגבשים, והאימונים מאוד, מאוד טובים ברמה גבוהה, ואנחנו בעיקר עובדים קשה שאנחנו מחויבים לליגה. אנחנו מתחילים להבין את השיטה שראובן רוצה מאיתנו, ואני מאמין שבעוד כמה משחקים כבר כל שחקן ידע בדיוק מה הוא צריך לעשות במגרש. וכמו שאמרתי, נבוא מחויבים לליגה ונעשה את הכל בשביל שנציג כדורגל טוב לאוהדים שלנו וכל מי שבא לראות אותנו. משחק אחד הפסדנו ומשחק אחד ניצחנו. המשחק הראשון שניצחנו היה ממש טוב, והמשחק השני הוא גם היה בסדר. פשוט מה שחשוב כרגע זה שיכולת התוצאות, ויותר חשוב שכל שחקן ידע מה צריך לעשות במגרש, ואני מאמין שעם זה יבוא ביחד גם התוצאות. יש לנו חיזוק משמעותי השנה, חן עזרא, שיימן ועודד אלקיים, שהם שחקנים מאוד טובים, אני בטוח שהם יעזרו לנו. אדרי שעשה עונה מצוינת בנתניה, שלומי אזולאי שלקח אליפות עם קריית שמונה, סינטיוס סלוניך שהוא שחקן מצוין, ביליאבסקי שעזר לביתר, והשנה תהיה לנו מלחמה מאוד קשה להרכב, והכל לטובה, זה יעזור לנו, עם שחקנים בהמשך עונה נפצעים, ואני בטוח שהשנה אנחנו נבוא הרבה יותר מחויבים וניתן סיבה טובה לקהל לדחוף אותנו ושיהיה אותנו תמיד לאורך כל הדרך.